יש כל מיני נושאים בספר הזה, יש את המשפחה ויש את הנושאים החברתיים, ויש גם כל מיני סוגות, יש פואמות ויש סיסטינות, אבל יש עוד איזה נושא שאני חושבת שהוא מאוד משמעותי בשירה של דורית, ובכלל משמעותי שיש אותו ושהוא נכנס לשירה, וזה הרדימייד. אז אתם, כפי שאתם יודעים, בטח עוד שלוש שנה, עוד שלוש שנים ימלאו מעל האסלה המפורסמת בעולם. יהיו לה את היחסי ציבור הכי טובים, האסלה של מרסל דושאם, שהוצבה במוזיאון כמזרקה, ובעצם הכריזה על עידן חדש של אמנות, שבו לא צריך להמציא את הכל, לא צריך להמציא את הגלגל, אפשר פשוט להשתמש בו, ונגיד לפנות אופניים. והרדימייד בדרך כלל זוכה ליחסי ציבור לא כל כך טובים. מתייחסים אליו כשטוח וכלא מקורי, ואני חושבת שיש הרבה מה ללמוד ממנו, ובטח באופן שדורית משתמשת בו, ואני קצת אעיר כמה נקודות ואקרא שני שירים ואגיד לכם תודה. אז קודם כל, לרדימייד יש המון צניעות בתוכו, כי אנחנו כבר לא בעידן שבו אנחנו חייבים להמציא הכל לבד. ואין איזה גדלות בזה שבן אדם כותב את כל השיר שלו וכל המילים, זה מתוכו. הרדימייד הטקסטואלי זה בעצם, תחשבו על פליירים או על חוברות של קופת חולים, כמו שתכף תראו, או על חשבוניות של סופר, הכל הוא איזשהו חלק בתוך מאגר, בתוך בנק טקסטים עצום שכולנו נמצאים בתוך המתח שלו. ואפשר להשתמש בו. אז קודם כל אני חושבת שיש בזה מעלת צניעות גדולה בשימוש ברדימייד. ומעבר לצניעות אני חושבת שיש משהו בשימוש ברדימייד בתוך שיר שמאפשר לתת, מאפשר למקד ביקורת ומאפשר לטעון כל מיני אמירות לתוך הטקסט באופן רענן, ותכף אני אסביר על מה אני מדברת. אם נחשוב על השירה שלדוגמה מרפררת למקרא, השירה האינטרטקסטואלית, כשירה שבעצם אומרת יש מחסן אדיר של כלים לשוניים בתוך איזשהו ספר, אנחנו יכולים להשתמש בכלים האלה ולבנות מזה יצירות חדשות. אז בואו נחשוב על הרדימייד כתנ"ך של המאה ה-21, התנ"ך של תרבות ההמונים ושל הצריכה ושל אובר הצריכה, ונחשוב על השימוש כרדימייד כאיזושהי תנועה מעטה של העולם, כאיזשהו ניסיון לעצור את היצור האינסופי הזה שאנחנו כל הזמן נוכחים לו, ולהגיד רגע, לא צריך לייצר עוד, אפשר אולי להשתמש במשהו שכבר קיים ולהעלות אותו קומה. מי שמכיר, אז הפירוש של רדימייד זה מוכן מראש, וזה מאוד יפה לחשוב על זה שבעצם יש המון עצמים בעולם שמוכנים מראש, שמחכים לאומן שיבוא ויגאל אותם מהמוניות שלהם ומהתעשייתיות שלהם והפוך אותם לאיזשהו משהו אומנותי ומזוקק וחד פעמי ואולי אפילו ביקורתי. אני בעיניי יש בזה משהו מאוד מאוד יפה, ואני אקרא שני שירים של דורית שהיא עושה את זה בהרבה שירים. היא עושה את זה כמובן בשיר המונומנטלי הסיסטינה, וגם אחרי זה במאוחדים אקסטרה שאני תכף אקרא, ושוב היא עושה את זה במכתבים לאימא ששמענו ולא מתהדר להור, והיא עושה את זה באיך להתגבר ובעוד שירים, אני לא אטריח אתכם בכל הרשימה. אבל הנה, תשמעו מה זה אומר. אוקיי, מאוחדים אקסטרה. מנהל ורופא ממיין, דוקטור וצ'נסקי אליק. רופא ממיין, דוקטור זלדין אלכסנדר. רופא ממיין, דוקטור מרקוב ניקולאי. רופא ממיין, דוקטור קפלן ולדימיר. מזכירה אחראית, גברת גבי וידה. אחות, גברת לינדה רותי. מזכירה, גברת מזרחי אביבה. מזכירה, גברת מזרחי נהבה. מזכירה, גברת מרציאנו מיטל. מזכירה, גברת פרץ אורית. ומתחת לטקסט, מתחת לשיר כתוב, כל הטקסט מופיע באופן רציף בחוברת מאוחדת אקסטרה, ינואר 2010, שתוכלו ללכת אחרי זה ולבדוק. שירותים רפואיים במרפאות הכאב והרפואה המשלימה באזור ירושלים, עמוד 42, 9/9/2011. אחרי זה גם כתוב, תודה לבן זוגי ראובן שיעיר את עיניי לגבי הפוטנציאל השירי שבין השורות. אז מה יש פה? אם אנחנו חושבים על כל המחאה המזרחית שגודשת באופן מעניין ומאוד לא מעניין את עיתון הארץ, אז תראו, יש משוררת שמקורותיה בהונגריה ויכולה להסתכל לא רק על המחאה המזרחית, יכולה להסתכל גם על המחאה המגדרית, ובעצם בשימוש ברדימייד יש אמירה גאונית שאומרת,
זה הכי פשוט בעולם, זה מול העיניים שלכם. כל הזמן אתם משתמשים בזה, ואתם לא רואים את זה. והמחאה היא כפולה, היא גם זה שמנהל ורופא ממיין זה תמיד גבר, וזה תמיד מרקוב ניקולאי וקפלן ולדימיר ולא מזרחי נאווה. אחרי זה יש דירוג, שימו לב, אחרי זה אחות יכולה להיות גברת לין דרותי, אבל מזכירה זה רק מזרחי אביבה ומזרחי נאווה ומרציאנו מיטל ופרץ אורית וגבא יבידה. ואני חושבת שגם בהערות שאחרי השיר יש שוב את אותו יסוד, יסוד באמת הרוחני של רדימייט שאומר זה לא אני, זה לא רק אני. לא אני, אני ואפסי עוד, אלא אני עוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו ויש מקום. אז זה מאוחדים אקסטרה, ואני אקרא עוד שיר, איך להתגבר. כתבי, נהלי יומן, הקשיבי לשירים אהובים, קראי ספרים על ייאוש, ספרים רוחניים, ביוגרפיות על אנשים שסבלו מדיכאון ויחד עם זאת הצליחו בחייהם. כמו וינסטון צ'רצ'יל ומרטין לותר, לכי לישון למרות שאת עסוקה, אל תהי לבד, מצאי אנשים. חבקי מישהו, או תני למישהו לחבק אותך. תאכלי, הכיני לעצמך ארוחה מפוארת, אולי תזמיני משהו. עשי אמבטיה עם קצף. תשתוללי קצת במחשב. סחרי סרטי וידאו מצחיקים, צאי להליכה. רקדי לבד, בבית או בחוץ, עם חברה. אל תתייאשי אם הרגשתך לא תשתפר מיד. לוקח זמן להרגיש טוב. שחקי עם ילד, קני לעצמך מתנה, קראי קומיקס, עשי משהו נחמד למישהו, עשי משהו נחמד בשבילך. צאי החוצה והביטי בשמיים, תתעמלי קצת, לא יותר מדי. שתלי שתילים, חפרי באדמה, תשירי, אולי במכונית, בקול רם. נקי צד אחד של החדר, זה יחזיר לך שליטה על חייך. אל תתייאשי אם הרגשתך לא תשתפר מיד, לוקח זמן להרגיש טוב. הכניסי הביתה פרחים והסתכלי עליהם. צאי מהמיטה ברגע שאת מתעוררת. תתנדבי. חלקי כל משימה למספר משימות קטנות. עשי רק מה שאת יכולה, בזמן שאת יכולה. אל תצפי מעצמך ליותר מדי. אל תגזימי בפעילות. אל תחליטי החלטות גדולות, כמו להתפטר מהעבודה, להתחתן או להתגרש. אל תשימי לב לאנשים שאומרים לך לצאת מהדיכאון. לוקח זמן להרגיש טוב. לוקח זמן להרגיש טוב. עכשיו, מתחת לשיר היפהפה הזה, דורית מציינת שזה שיר רדימייד המבוסס על צרור עצות לסובלים מדיכאון מתוך אתר שתסתכלו בעמוד 80 ותבינו מאיזה אתר, אני מקווה שאף אחד מכם לא צריך את זה. וגם פה יש לא רק מחאה אלא גם מה שהרבה פעמים יש בשירים של דורית זה יש חוכמת חיים אבל היא לא פאנצ'ליינית והיא לא מותחת בפרצוף של הקורא והיא לא חזות כל העניין. יש בה איזושהי נימה דקה, איזושהי דקירה כזאת שמכוונת למקום מאוד מדויק ומאוד מסוים, וזה משהו שאני מאוד אוהבת. עכשיו, מעבר לזה, זה שיר שמדבר על חוכמת ההמון. אם אתם רוצים לצאת מדיכאון, אל תלכו לרופא, תכתבו בגוגל, שהוא כידוע לכולנו הכומר המודרני, תתוודו בפניו. והוא יציע לכם כל מיני עצות. ומעבר לחוכמת ההמון, יש פה גם איזה עניין אסתטי מאוד עמוק, זאת אומרת, על מה חוזרים, על מה לא חוזרים, וזה מעלה איזה שהם שאלות על מה התפקיד של המשוררת בעידן הזה. האם באמת יש, האם אנחנו צריכים להמציא את הטקסטים מתוכנו, או האם אנחנו יכולים להיות אינטליגנטים, סליחה, אינטליגנטים זה אפילו מילה שיפוטית, האם אנחנו מסוגלים להשתמש במה שכתבו אחרים, ולתת להם את הקומה הנוספת, מה שהם אוהבים להגיד ביסנות כתיבה, הקומה הפואטית, והאם אנחנו יכולים לבחור מה חשוב ומה לא חשוב, והאם אנחנו מוכנים גם להסתמך על מישהו אחר ולהגיד, גם במשהו שמישהו שלא קורא לעצמו משורר, או גם במשהו שמופיע ופתוח לכולם, גם בזה יש, או בעיקר בזה, יש חוכמה אדירה שאפשר להשתמש בה, והמשוררת כמו שכולנו הופכים להיות בשנים האלה, כי עוצרת. בעצם זה תפקיד של עוצרות. ואני מאוד אוהבת את זה, אני חושבת שזה דורש גם הרבה אומץ וגם הרבה אמונה במה ביכולת של האמנות שלך להגיע מעבר, ואיזה כיף שיש את זה, אז תודה.